בית ספר בסיס לאומנות מציג מושג באומנות, יאיר גרבוז בשיעור פרטי על מושגים באומנות ותרבות. והפעם, כיצד אומנות משתנה? שלום, כאן יאיר גרבוז, והיום אני רוצה לדבר על האופנים והמנגנונים שבאמצעותם האומנות משתנה ומתפתחת. למעשה, לא הייתה צריכה להישמע טרוניה על כך שהאומנות משתנה. ההפך הוא הנכון. הציבור היה צריך להיות מאוד לא מרוצה לו האומנות הייתה קפואה, סטטית וברורה לכל, והייתה נעשית מצוות אנשים מלומדה. אומנות משתנה מהמון סיבות, ואני אמנה רק מקצתן. הסיבה הראשונה, תשמע אולי ילדותית משהו, אך היא סיבה מצוינת. ככה. כי משעמם לא להשתנות. כי טבעה הוא להשתנות. כי כאשר אדם חוזר על עצמו, הוא מייצר ולא יוצר. האמנות תהיה תמיד באזורי הניסיונות ליצור יש מאין. האמנות, כמו הרבה שינויים בעולם, לרבות במדע, משתנה גם בעקבות תאונות, מקרים והנחות יסוד שגויות. ברגע שמשהו קורה במקרה, והתוצאה מקובלת על היוצר, והוא חותם עליה, תמה המקריות. אומנות משתנה כי ליצור פירושו לנוע כמו זרקור של תאורה בתיאטרון. כשהוא נע הוא מאיר אזור שהיה חשוך, וממילא מחשיך אזור שהיה מואר. האזור שהוחשך יכול להתרענן ולהיטען מחדש במשמעויות חדשות, כאשר האור והפוקוס ישובו אליו. אומנות משתנה בדרך מודעת או לא של שינוי מוקד, משהו שמזכיר תנועת מצלמת קולנוע, זום אין וזום אאוט. אם נשאר בדוגמה מעולם התיאטרון, הרי שינוי מתרחש לא כאשר מי שמשחק שומר ג' מקבל את תפקיד המלך, אלא כאשר נכתב מחזה חדש שגיבורו ונושאו העיקרי הוא שומר ג' והמלך נעלם או נבלע בירקתי המחזה. שינויים מתרחשים כי טבע האומנות הוא כפול. מצד אחד לשבור חוקים ולפרוץ גבולות, ומצד שני, באותה מידה של חשיבות, לחוקק חוקים חדשים ולבנות גדרות. אף אחד מהמצבים לא יעבוד בלא האחר. אומנות משתנה ומתפתחת בהשפעת אומנויות אחרות, תוך דו-שיח ו/או מאבק מול האומנויות הללו. האומנות הפלסטית, שהיא מקור ידיעותיי והבנתי, ניהלה לאורך שנים ארוכות דיאלוג לא שוויוני עם הספרות, עד שהכריזה על ייחודה ועצמאותה. אין לתאר את חשיבות הדיאלוג של האומנות הפלסטית עם הצילום, עוד בטרם מוגדר הצילום כאומנות, ועם האפשרויות העצומות שהביאה קולנוע לתפיסת זמן ומקום. מאוחר יותר, רותקנו לחדירת המחשב והמדיה הדיגיטלית ללב השיח האומנותי. למיטב הבנתי, ההגדרה הפשוטה וההגיונית והתקפה ביותר לשאלה מהי אומנות, תסתכם בכך שאומנות כוללת שלושה מרכיבים. הראשון, ביטוי אישי, כלומר פני האדם שיצר את היצירה, כתב ידו האומנותי ואמירתו הייחודית. המרכיב השני, פני המקום. אומנות מבטאת את המקום שבו ובהשפעתו היא נוצרה. היא מראה של הסביבה שבה נולדה. והמרכיב האחרון הוא בעיניי המעניין מכולם והחמקמק שבהם, והכי מסובך להגדרה, רוח הזמן. אין לי ולהרבה אחרים אלא להיכנע כאן לחוסר יכולת ההגדרה ולהגיד שמרכיב זה בנוי על סוג של תשדורת שמועברת לאנטנות הקליטה של אלה שרגישים לסימנים הללו והם קולטים את רוח הזמן שיש בה תמיד שילובים מסקרנים בין צורה לתוכן. בהתייחסות לשלושה מרכיבים אלה ברור שהאדם היוצר משתנה אף הוא. מתבגר, מזקין, צובר מבטים נוספים. גם המקום משתנה, בכל יום. כל שכן רוח הזמן. ממילא האומנות שמבטאת את כל אלה, תהיה דינמית ומשתנה. מתוך כך אפשר להוסיף שהאומנות משתנה, כי מושגי היופי משתנים, וכך גם מושגי הביטוי. טווח ומנעד חיי הרגש מקבלים ממדים אחרים. מושגים כגון אומץ, חוצפה, ביטוי, הבאה, מקבלים פנים משלהם בכל תקופה או תקופה. האומנות משתנה גם באמצעות העיקרון הפשוט החל על כל אורגניזם. היא עוברת תהליך היווצרות, שהמשכו תהליך של לידה, ואחריהם גדילה, התבגרות, הזדקנות, כמילה, וסוף המוליד פעמים רבות את היפוכו.
לכאורה אנו יכולים לצפות את השינוי הקרוב בכל תקופה אם ננסה לחזות אותו באמצעות העיקרון האנושי הפשוט של תזה ואנטיתזה. כלומר, הלך רוח מסוים יצמיח את היפוכו ויגרום לו להפציע ולהיות הגיבור של היצירה בבוא הזמן. אם אנחנו חווים תקופה מאוד פוליטית באמנות, יהיה זה סביר שיקום איזה סוג חדש של אינטימיזם, ואם אנחנו חווים יציאה מהמידיה המצומצמת של הציור לטובת מולטימידיה ושילוב בין אומנויות, אין ספק לגבי התחזית בדבר שובו של הציור וחזרתה של המדיומליות. זה איננו תהליך מעגלי, יען כי אף פעם לא חוזרים לאותו המקום. זהו תהליך ספירלי, והמילה חזרה בהקשר לאומנות היא מטעה מאוד, כי תמיד נדבר על חזרה לציור אחר ולמקום אחר. אם נעקוב אחר עשורים או כל תקופת זמן מוקצבת אחרת באמנות המקומית או הבינלאומית, נגלה מאפיינים רבים לכל תקופה, ואחר כך יצוצו ההיפוכים, שאחריהם יבליח הפוסט. האמנות משתנה כי מתבססת על ידע, אך לא פחות מזה, על מחיקה, על שלילה, על יצירת וקום, על מאבק עיקש עם הריק, על חזרה עקבית אל התוהו ובוהו. אומנות משתנה באמצעות השאלה הפשוטה והכמו ילדותית. למה דווקא ככה? למה אני חייב להיות נאמן למציאות או לצבעיה או לפרופורציות שלה או להגיונה או לתכניה או למסורות? כל אלה סבלו טלטלות מרישות לאורך תולדות האומנות, כשבתוך הטלטלות הללו נמצאו גם מחוללים פוליטיים וחברתיים כגון הד המלחמות והמאבק בשרירות השלטונות. האמנות היא מקצוע יוצאי דופן, משום שהאמנים תמיד נמצאים על סף ויתור ועל סף פרישה. הם חיים כמעט תמיד תחת איום של מיצוי ומניירה או של חוסר תכלית וחוסר ערך. אבל אז מגיע החידוש ומאיר ומעורר ומטלטל אותם. ההשתנות המתמדת היא שיוצרת את אי ההבנה, את טענות הקהל, את מפיצי שמועת המלך ועירום. כדי לקצר את זמן המעבר ההכרחי, מתימהון וכעס, לאהבה ולהבנה, צריך מערכת חינוך תומכת אומנות. תפקיד המערכת איננו לבטל את הפערים הללו, אלא לצמצמם למידה כזו שתאפשר מגנות, שתמשוך את הצופה להתאמץ וגם להמתין, שתייצר את המרכיב הנפלא שרק מורים מעטים יודעים לבנות אותו, חדוות אי ההבנה. לפיכך, כשאדם נכנס לגלריה או מוזיאון וחווה אלבון שנובע מאי הבנה, יתאפק ולא יהפכו לבוז, אלא יחלק את כוחותיו ונכונותו לשניים. את אומנות העבר הוא יחווה באופן אינפוזי שגורם להנאה מיידית, ואת אומנות ההווה יחווה באופן חידתי וראוי ללימוד ולהתרגלות. האזנתם למושג באומנות, פודקאסט המושגים של בית ספר בסיס לאומנות ורדיו תל אביב.